ידע שמעליו משקיפות המשפחות השכולות, ונאומו הגיב לראשונה לאישומים נגדו, כאילו שיקולים פוליטיים. אני אשם, אבל כבר את הקרב האחרון שלנו, את הדמות העניין. והיו הראשונים שיהיו... ראש הממשלה, אתה לא תחת אחראי. שר הביטחון ואת הרמטכ"ל בספין מושחת. שר הביטחון התפטר, הרמטכ"ל התפטר, רק הוא לא התפטר. שיטה, קריאות ביניים שגרתיות. רק שדאי לך. כן. כל כך אני מבין.